יהיה מה שיהיה, אני עוד אשנה, אני אגשים את חלומי. נושאי בשורה, מכות עוד גזרה, לא ישנו את מהותי. אני את והאל שלצידי עוד ננצח, לא בגלל הכוח, רק בגלל הרוח הנושבת בגבי, רק בגלל הרוח בתוכי, במוחי, בנשמתי, רק בגלל הרוח בתוכי, בדמי, בנשמתי. בשם קהילת חטיבת הנעורים רמת הנשיא, אני רוצה להודות לכוחות הביטחון על תרומתם לביטחון המדינה ולקרוא לשחרור החטופים במהרה לשלום לביתם. בשורות טובות לכולנו.